כן, פרשה השבוע, פרשת אמור. מדבר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה קרובה אליו אשר לא הייתה לאיש לה יטמע. אז ברוך השם, שבוע שעבר אנחנו למדנו פרשת קדושים. הפרשת קדושים מדברת באופן כללי על כל עם ישראל שצריכים להיות קדושים. לא יכול להיות שבן אדם ירצה להזכות במדרגה בעבודת השם ולא יהיה קדוש. קדוש פירושו פרוש. יש קדש עצמך ומותר לך. ככה למדנו בגמרא ביבמות, דף קופחף. אמר רבה, קדש עצמך ומותר לך, אפילו דברים שמותרים לך אתה צריך להתרחק מהם. אז מי שרוצה מדרגה בעבודת השם, רוצה לגדול, רוצה לצמוח, חייב לברוח מהמותרות. איך אמרתי שבוע שעבר הבאתי את הרמב"ן, שכתב יש מושג נקרא נבל ברשות התורה, שהוא אוכל הרבה בשר ושותה הרבה יין, עושה מה שעושה ואומר הכל מותר לי, באמת מותר לו, אבל זה נקרא נבל. איך אתה תזכה לגדולה בתורה? איך אתה תזכה למדרגה? אפילו אתה לא תלמיד חכם, אתה רוצה ששכינה תיכנס אצלך בבית, איך תיכנס? היא נגאלת ממך. אדם שאוכל הרבה, יושן הרבה, שותה הרבה, עושה הרבה מעשים. אז כל הדברים האלה, שכינה בורחת ממנו. רבותיי, עד לפני דור, השכונה הזאת כאן, שכונת הבוחרים ובית ישראל, הייתה מלאה בקדושי עליון. אם הייתם יודעים מי היה מהלך פה ברחובות, אתם הייתם מפחדים ללכת פה ברחובות. מלאכי השרת היו מהלכים פה ברחובות. גדולי עולם היו. מה זה, באו מבגדד, באו... גדולי עולם העלייה של בגדד פה, מה זה? מי לא שעה ברבה הזה? רבי אפרים הכהן, מה זה פחד? אמרו עליו, הבן יכיר לי אפרים. היה רבנו יוסף חיים עליו השלום, שמע עליו שיש בחור צעיר רווק, שהוא, קראו לו אפרים, בבגדד. ואמרו עליו שהיה יודע את כל התורה. והרב בן ישחי לא האמין, רווק, כל התורה, מה לו ולזה? מה זה דבר הזה? אמר, תביאו אותו אצלי. אז הרב בן ישחי דפק לו בדלת חכם אפרים, אפרים הכהן זה שאחר כך היה פה בישיבת פורת יוסף, מקובל גדול היה. הגיע שמה, ואיך שהגיע לשם, לרב בן ישחי דפק אצלו בדלת. הרב בן ישחי בעצמו פתח. אוו, השפסאווי, עדה, בדלו, בוא תיכנס, תלמיד חכם. למה צריך לחבט? תלמידי חכמים כמו צדקיה, מלך יהודה, קופגים אל עמוד בית כתובות. היה רואה תלמיד חכם, היה קם מכיסאו. היה מנשקו ומחבקו, נותן לו שקיק זהובים. וככה זה, אתה רוצה לדעת מי ירא שמיים, תראה אם הוא משבח חכמים. מי שיש לו ביקורת על חכמים, זה תברח ממנו כי מתחה וקשת השטן נכנס בו. מי שהוא, יש לו ביקורת על חכם הזה לא טוב, הרב הזה לא טוב, כל העדה כולם קדושים. ומי אתה בכלל שאתה תגיד מי טוב ומי לא טוב? כשגדולי ישראל יגידו, אז אנחנו גם אז מפחדים להגיד אחריהם. מה נענה אחריהם? אלה גדולי ישראל שהם התווכחו למה הם אמרו על הרב ההוא ככה ועל הרב ההוא ככה. הם והקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו חס ושלום לתת איזה צל צילו של ביקורת על איזה רב. מי שנותן ביקורות על רבנים, הוא חושב שהוא במדרגה של הרב, אז הוא יכול לשפוט אותו. רבותיי, זה מביא צרות ויסורים על הבן אדם, מה שלא יתואר ולא ישוער. אני לא אספר לכם עכשיו סיפורים. למה יש לנו עוד פרשה שלמה לעבור. מי שמדבר על רבנים, כמה זה צריך זהירות? אתה תשמור את הפה שלך, מה אתה צריך את הצרות האלה? אפילו רב אחרי שנפטר אסור לדבר עליו. יוצאת עמוד א' מסכת ברכות. גמרא אומרת שמישהו דיבר אחרי שמואל. שמואל נפטר כבר. לפני 5 שנים, הלך עולם שכולו ארוך. מישהו דיבר עליו בית המדרש. איך שדיבר עליו, יצא מהבית מדרש, אומרת הגמרא, תנה, נפל גזע של עץ על הראש שלא פצח ארנקה, פיצוץ לו את הגולגולת. על זה שדיבר. כן, האדם יעסק בחוכמה, לא לדבר על אף אחד, וכל שכן על רבנים. מה אתה צריך את הצרה הזאת, באמת? ולכן, היה רבנו יוסף חיים תואב רבנים, כמו הרב בן ישחי, היה שומע על חכמים, היה אוהב אותם, משבח אותם, מקלס אותם ומפאר אותם. הביא אותו אצלו בבית, הכין לו צ'י מחדר. עשה לו צ'י, אמר לו, אני אשים לך קצת קינמון בצ'י, או אני יודע מה, על עננה, או לא, זה, רוזה, אני יודע מה אתה אוהב. אמר לו, כן, בבקשה, הרב. אמר לו, אתה גם זה, טוב, בסדר, לא מתבייש, יפה, זה כבר טוב. עשה לו צ'י. עשה לו לשתות, אני אביא לך גם הוגיות באבא, יש של התמרים, של העיראקים. אומר לו, כן, הרב, בבקשה, נברך, עשה לך ברכה בבית. אמר לו,
בבקשה. שם לו צלחת, הביא שם צ'וקולד ומרמלד ומעמול ומערוץ, הביא גם רחת חלקום, הביא שם צ'אי, אצל העיראקים אין דבר כזה קוסטי. מה זה קוסטי? קד, מביא לך קד, שמונה ימים שמנו נתן, זה לא, זה עם אותה תמצית השתמשו, וכבר מלפני, בשנת תות הנחמון מלך מצרים, זה אותה תמצית, רק מוסיפים מים ומים בעירה של מרים. אז זה, ואחרי שאתה מוזג, אתה רואה ניצוצות קדושה של העלים בזה. שאתה עשה ברכה, אמר לו, שמעתי עליך שאתה חכם, כך אומר הרב בן ישחי לרב אפרים כהן. אמר לו, הרב, אני לא חכם ולא בן חכם, אני אדם פשוט לומד. אמר לו, אבל ככה אתה כזה גדול בתורה? אמר לו, אני לא גדול בתורה, אמרתי לך הרב, שאני כבר אין לי שום ידיעות ואין לי כלום. אמר לו, אם זה ככה, אני רציתי להתייעץ באיזה עניין ולא מצאתי תשובה. רב בן ישחי בכוונה החליף את הדבר תורה שלו, ואמר, רבנו הרי כתב כך וכך, ושאר הכוונות ראיתי כך וכך, שאר הגלגולים כך וכך, איך זה יכול להיות? בכוונה הוא החליף, רצה לראות את החריפות, הגמרא אומרת מותר לרב לשנות כדי לראות את החריפות של התלמידים. אמר לו הרב אפרים כהן, עוד היה צעיר, עוד לא היה לו 17. אמר לו, הרב מכילה מכבודו, זה טעות מה שהרב אומר. אמר לו, למה? אומר לו, רבנו ארי לא כתב כך וכך, בשער הרוח הקודש כתב אחרת, ובשער רוח הקודש כתב כך, ובשער הכוונות כתב כך. רב בן ישחי עמד משתומם, אמר, מה זה זה העיראקי החכם הזה? צעיר וחכים, יניק וחכים, צנע מלא דופשה, סל מלא בדבש. קם חכם יוסף על רגליו. אמר, אשריכם אברהם יצחק ויעקב, שחכם אפרים יצא מחלציכם, נשק אותו ועד יומו האחרון נשאר איתו בקשר מכתבים. זה גאון עולם, היה עובר בו ברחוב הזה. והיה רבי עזרא שרעבני, רבי יהושע שרעבני. רבי יהושע שרעבני, גאון עולם, תלמיד הבן איש חי דבר יום ביומו היה יושב ממולו. איך שהיה יושב ממולו, כל בוקר היה הרב בן איש חי עושה חוק אין יעקב. היה יושב ולמד שם אגדות חז"ל. מראה אומרת, רצונך להכיר את מי שאמר והיה עולם, למוד אגדה שמתוך כך אתה דבק בדרכיו. היה יושב ממולו. רבי יהושע שרעבני, רבותיי, זה היה מלאך שרת, רבי יהושע שרעבני. כשהרב כדורי עלה מבגדד לשכונה הזאת, הוא התארח כמה חודשים, לא היה לו איפה ללכת, הוא ברווק, בא בתרמילו. התארח אצל הרב יהושע שרעבני בבית. וכבר אז הכירו בו שהוא עילוי. מעולם לא אכל בשר, לא בשר בקר, לא בשר עוף ולא בשר דגים, רבי הרב יצחק כדורי. קראו אותו יצחק, כי הוא נולד בחג הסוכות, ובאושפיז של יצחק הוא נולד. אז קראו אותו יצחק כדורי. הוא היה גאון עולם, והוא היה עוד, הגיע צעיר לימים, בין איזה, עוד למטה מגיל 20. הגיע כאן לשכונה הזאת, לא היה לו איפה ללכת, אמרו, יש איזה חכם פה, יהושע שרבני, יש אצלו חדר פנוי. והוא אמר, בכבוד, בוא אצלי בבית. היום מי יכניס אותך אליו הבית? היום אנשים פחד. אבל אז היה מכניס אותך אליו הבית. הכניח שהכניס אותך אליו הבית, וואי, היה עושה לו הרב, הרבנית שהרבני הייתה עושה לרב כדורי חמים פרווה בשבת, כי לא היה נוגע בבשר. פעם אחת היה נוגע בבשר עוף, פעם אחת היה נוגע בבשר דג. ערב יום הכיפורים היה אוכל בשר דגים. למה? רומז לעינה פקיחה, עינה דלה דמיך, עינה דלה נעים, כמו שכותב הזוהר בתיקונים. אז ערב יום הכיפורים גם יש מצווה לאכול. אבא רבי יחיא, אבא נטיפתי, כתוב אחד אומר, בעשור לחודש, הנה פרשת אמור, בעשור לחודש השביעי הזה בערב, מערב עד ערב תשבטו שבתיכם, ופסוק אחד אומר, בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב, כתוב אחר אומר, אך בעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא מקרא קודש יהיה לכם. אז נמצא שפעם אחת כתוב בתשעה לחודש, פעם אחת בעשירי לחודש, שואלת הגמרא איך יכול להיות, בתשעים מתענים, הלא בעשירים מתענים. ארבע פעמים בשס. פסחים דף סמכת, יומה דף פי א', סוטה, לא, אין את זה בסוטה, ברכות בדף ח' עמוד ב', ת' עמוד א' בראש השנה. אומרת שמה הגמרא, מלמד אותך שכל האוכל בתשיעי וצם בעשירי, מעלה וכתוב כאילו צם בתשיעי ובעשירי. ולפי זה, הרב כדורי הערב יום הכיפורים היה אוכל דגים, והיה אוכל בשר עוף בפורים.
וזהו, קצת היה נוגע בזה כדי ללחלך את השפתיים, ללחלך מלשון לחלוכית. את השפתיים עם הבשר, לטעום טעם של בשר, וזהו, לא היה נוגע. גדולי עולם, רבותיי, ראיתם פעם תמונות של חכמי בגדד? כולם צנומים ורזים. לא מכניסים כלום לפה שלהם. היה עליו השלום, גם כן היה עזרא ססון הלוי. היה גאון עולם. היה כאן בשכונה הזאת 40 שנה בתעניות. 40 שנה רצוף, לא אכל כלום, לא שתה ולא אכל, רק בלילה, בערב, 40 שנה. אמרו עליו, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמרו עליו בשמיים מקשיבים לקולו, כל מה שהוא אומר, החור לא ישוב ריקם, משהו מפחיד, כמו רב כדורי שהזכרנו. רב כדורי כמעות שהיה כותב, אחור לא ישוב רקם. הוא כמעות שלום, הוא אומר שנתיים, זה שנתיים לי בינותי בין הספרים למצוא את המלאך שממונה על המחלה הידועה. כדי להכניע אותו, כדי לכתוב כמע שהוא יכנה ויברח. שנתיים ימים. הוא אומר שם גם, שכשהגיעו אצלו כמעורות, פעם מישהו בא אצלו, אצל חכם כדורי, אמר לו הרב, הבאנו איזה אישה חולה, מצב הרב אמר, ואני לא יודע מה יש, הבאנו לקמע של איזה חכם, והמצב הולך ומחריף. אמר לו, תביא לי את הקמע שכתב לך אותו חכם. הוא אומר, שמה פתח את הקמע וכמעט קרא את כל בגדיו, שמעורבבים שמה שמות של מלאכי חבלה מהסיטרה אחרה ולא מהקדושה. חן, מאיפה אתה יודע? זה חכם כדורי, אחד היה גיבורים לעמוד בפרץ, הדוחים את הגזרות, מרוב אבוננו עבדנו, מסעויים עליהם נוחות, עזבו אותנו להנחות. אתה יודע מה השם של מלאך חבלה? לא יודע, חוץ ממלאך חבלה אחד ידוע השם שלו שם בכנסת, לא יודעים יותר. ועוד אחד שעוד מעט ייכנס לצינוק שש שנים, חוץ מזה אנחנו לא יודעים. ולכן צריך להיזהר בזה, הרב ששון הלוי היה גאון עולם, מפחיד 40 שנה בתענית, וכשהוא חלה בסוף ימיו, אחרית ימיו, באו אצלו הרופאים, אמרו לו, אתה חייב לאכול, ולא רצה, הלכו לרב צדקה, אמר להם הרב צדקה, תגידו לו שיוכל, אני אמרתי שיוכל, לכבודי שיוכל, באו אצלו, אמרו לו, חכם, אמר שאתה תאכל, אמר, לא מסוגל, אני רואה אור יום, לא מסוגל לאכול, רק אם זה שבת, אני אוכל. ובאמת בא לידי סכנה. בא חכם צדקה, אמר להם, אתם יודעים מה? תעשו לו טריק. אתם תתפסו כוס, הוא כבר מסתול, חצי ככה, חצי פה, חצי לא פה. הוא לא יודע. הוא לא יודע איזה יום היום. הוא יודע איזה יום היום, לא יודע איזה יום היום. תתפסו כוס של גפן, תעשו את כל הקידוש. הרי זה בוקר, אתם תבואו אצלו בבוקר. הקידוש של הבוקר זה רק בורא פרי הגפן. תעשו מזמור לדוד וכו'. על כן ברך יום, את יום השבת. סברי מרנן, הגפן, שתו, ואז הוא יאכל. עשו ככה ואכל. ככה היה. גאוני עולם היו. אז למה, מה הקדושים תהיו? אז הם היו פורשים מהקדושה שלהם, היו פורשים גם כן מהמותרות. היה במיימי, היה שם הנכד של הרב יהושע שרבני, רבי עזרא יחזקאל שרבני, גם כן גאון ענב, ענוותן כהלל, משהו משהו. לפעמים היינו דנים ביחד בהלכה, והוא גאון עולם. הוא אמר לי, תדע לך, אני חושב סיפרתי את זה פה פעם, אמר לי, תדע לך שסבא שלי היה מבעיל. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כשהוא היה אוכל, היה עושה תעניות כל היום ובלילה רק אוכל. אמרתי לו, זה שמענו על הרבה חכמים שבלילה רק אכלו. אמר לי, לא. יום אחד אחרי כמה זמן בא לרבנית, אמר לה, תשמעי, אני יותר מדי נהנה מהאוכל, מהיום אוכל רק לחם וכוס חלב. אכל לחם וכוס חלב. אחרי כמה חודשים אמר לה, נהנה גם מזה, תעשי לחם בלי מלח. רק קמח ומים וביצים, סתם לחם בלי מלח. אחרי כמה חודשים בא אצלה, אמר לה, יותר מדי אני נהנה, תפוררי לי את הכל בתוך הכוס חלב, וזה מה שאני אוכל. אחרי כמה חודשים בא אליה עוד הפעם, אמרה לנו, מה עכשיו? אמר לה, אני יותר מדי נהנה. אמרה לו, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? אמר לה, אני לא יודע, אין לך איזה תקנה? אמרה לו, כלום, זה מפה כבר ישר לעולם האמת, גן העדן. לא נשאר כלום. אמר לה, אני נהנה יותר מדי. מה עשה? אז אני מספר לכם מה שהנכד שלו סיפר לי. מה עשה? היה לוקח קרטון, בריסטול, שם על הלשון שלו, ושולק את הקוס הזאת עם הלחם והחלב, כדי שהחך לא ייהנה, וככה היה פעם אחת ביום, בלילה, עד למחורת בלילה. ככה היה עושה. תראה, זה גאון העולם היו. גדולי העולם היו.
הרב כדורי, הרב בבא סאלי, מי לנו? מי יש יותר מהמרוקאים שיחיו? רבני מרוקו, אין אומה, אין עדה, בכל העדות כולם שרוצה מקרבה מקובלי עולם כמו המרוקאים. גאוני עולם, גאוני עולם, אף עדה, לא יעזור לאף אחד כלום. גאוני עולם היו. רבני מרוקו, גדולי עולם. והוא שם הרב בבא סאלי, היה עוד בגיל 20, היה כבר דיין במרוקו, גיל 20 כבר היה. והוא היה משיב היה לו רבנים, הוא היה אב בדין, בגיל 20 אב בדין. היה אחד זקן חתיאר מימינו, ועוד אחד זקן חתיאר משמאלו, והוא היה אומר להם, טעיתם, הדין לא כמו שאתם אומרים. אתם יודעים מה זה להגיד למרוקאי, טעית? והוא היה אומר, טעיתם. והיו בהתחלה מתעצבנים, עד שמראה להם את הדין, שולחן ארוך, שולחן ארוך מפורש. לפעמים זה דין שיוצא מהשולחן ארוך, בין השורות. מראה להם, מה יגידו, מה יענו, מה ידברו. לא יענו שום דבר. יגידו, הנה, בבקשה, מה שאמר אמת. זהו. הגון עולם היה. והוא היה עושה תעניות הפסקה. כל שבוע, רבותיי, היה מתענה ממוצאי שבת עד הקידוש של שבת לא מכניס כלום לפיו. אז מה עם סעודה רביעית? לא אוכל? היה מוציא שבת בעוד יום. מרן כותב בסימן רש צד ג' שלפעמים שלא נדע שלא יבוא ולא יהיה אדם שמת לו מת ביום שבת, בר מינן בר מינן. מת לו מת ביום שבת, מה יעשה? אם יצא שבת, שבת אין אבלות. אם יצא שבת, אוטומטית הוא מבטל את כל המצוות, הוא נהיה עונן, דין עונן. מה יעשה? מורים לו שיתפלל מבעוד יום, מפלג המנחה הערבית של מוצאי שבת. ואז הוא הרוויח את התפילת ערבית. וגם אומרים לו תעשה הבדלה, והוא עושה הבדלה בלי אש, כי עוד לא יצא שבת, ואז הרוויח גם את ההבדלה. ככה היו עושים המקובלים, כשהיו עושים תעניות הפסקה, מה עם סעודה רביעית? מי יתיר לך לבטל סעודה רביעית? זה דינא דשולחן ערוך סימן שין. מאיפה אתה מבטל סעודה רביעית? היו עושים מבעוד יום הבדלה, גומרים, עושים נטילת ידיים, אוכלים, זה עדיין יום, בשבילהם זה כבר מוצא שבת. עושים ככה, יש בזה קצת שאלות בפשט של ההלכה, זה לא מסתדר, אבל אני לא רוצה להיכנס לפלפולים. עשו את זה רבותיי עד יום שישי. אתם יודעים מה זה תענית הפסקה? לא יודע אם עשיתם את זה פעם. יום ראשון אתה רעב, כמו תענית רגילה תשעה באב. יום שני של התענית אתה מת מרעב. יום שלישי אתה רואה עיגולים. אתה פשוט רואה עיגולים, כל הזמן העיגולים. אתה רואה אנשים, אתה כבר רואה אוף בגריל, אתה מסתכל על אנשים. יום רביעי אתה כבר לא רעב, רבותיי. אין רעב, לא רעב, נעלם הרעב. מהיום הרביעי זה כבר לא כל כך קשה. ביום הרביעי אין רעב, רק מה? גם אין שינה. אתה לא נרדם. למה הגמרא אומרת ברכות סמך א', קיבה שינה. אתה לא נרדם, אי אפשר להירדם. ואתה מנסה להירדם בכוח, לא נרדם, לא נרדם. בקיצור, מהיום הרביעי כבר לא יושנים. יום חמישי כבר אתה מרגיש מלאכי השרת, אתה שומע את גלגל חמה, זה שהוא מזמר, אתה כבר שומע אותו, אתה כבר לא שומע כלום, אתה מרגיש כבר שאתה מלאך. יום שישי ארוך כמו הגלות, לא נגמר היום שישי. נו מתי? כל דקה כאילו שעתיים, אתה מחכה כבר שיהיה ערב שנוכל לעשה קידוש. מגיע הערב, אתה מכין לעצמך לפני שאתה הולך לתפילה של שבת, מכין לעצמך מנה ראשונה עוף, מנה שנייה דגים, מנה שלישית בשרים, מנה רביעית ממולאים. מכין, אתה אומר, אני לא יודע אם זה יספיק. הולך, שם עוד על כדר החייטה, עושה כדר החיה, שם מלא בשר, מלא זה, סוגר את זה על הפלט המותר מערב שבת. אז שם את הכל, חוזר, עושה קידוש. רבותיי, איך שאתה עושה קצת, טועם קצת כזית לחם, וקצת גפן אתה מכניס לפה, קיבה שלך פתאום בום, מתנפחת לך הקיבה. עכשיו, לא יודע אם עשיתם את זה, אבל פתאום גם אתה מתחיל לעשות תנועות לא רציונליות. פתאום אתה מתחיל, יש דבר כזה, תיזהר שאשתך לא תעמוד לידך. סליחה, לא התכוונתי. למה אם זה? גם יכול לסגור חשבונות ולהגיד שזה כתוצאה מהתענית. גם אפשר. זה נורא והיום. 81 תעניות כאלה עשה הרב בבא סאלי. 81. זה מלאך השרת. מה תעשה? ולכן, פרשה קודמת דיבר על קדושים. תפרוש את עצמך. אז אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. תלמיד חכם שלא יעלה לו רעיונות עכשיו בראש לעשות תעניות כאלה. אוי ואבוי לו, אנחנו חלשים.
תענית דף י' א' עמוד ב', הגמרא אומרת, האן בר ברב דייתיב בתענית הליכול כלבה לשירותה. בר ברב, תלמיד חכם, שיושב בתענית, נחשב כאילו כלב אכל את הסעודה שלו, לא נחשב לו תענית ועד רבה, נקרא חוטא גם, אתה מבטל תורה, אסור לך. אבל אז איך גאון העולם האלה שהזכרתי עשו תעניות, איך? לא השפיע עליהם בכלל. זה לא השפיע, אם היה משפיע על התעניות שלהם, התענית הייתה משפיעה על הלימוד, לא היו עושים תענית. למה הלימוד יותר גבוה מהכל. לכן, זה מה שאומרת הגמרא. נו, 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 נו. עירובין, דף מם, נפסק שולחן ארוך, סימן רש מם ת', סעיף ג' וד', דרך חסידים ואנשי מעשה, ערב שבת להתענות. ערב שבת להתענות. איך? חסידים ואנשי מעשה זה תלמידי חכמים. איך ערב שבת יתענו? הרי הליכו לכלבה לשירותה, הרי הוא מבטל מהתורה שלו. אם הוא מתענה, אז הוא מתבטל מלימוד תורה. לא קשיה. למה? כי ביום ערב שבת גם ככה אתה מתבטל מתורה. הרמ"א כותב ברש נ"א שהיו נוהגים להתבטל קצת מהתורה כדי להכין משהו לשבת. קידושין דף מ"א, שבת קי"ט, הגמרא אומרת שמה, כל אחד מהחכמים היה עושה משהו לכבוד שבת. רבה מכריך שיבוטה, אחד היה מכריך רשע, אחד היה מטטט את הבית, כל אחד עושה משהו לכבוד שבת. וכיוון שאתה מבטל את הלימוד לצורך הכנת שבת, אתה בלאו הכי מבטל את הלימוד. אם אתה מבטל את הלימוד, אז שב בתענית. ודרך חסידים ואנשי מעשה, לשבת בתענית כל ערב שבת. מתי יסיים את התענית שלו, רבותיי? בערב שבת, מי שעושה תענית. היה איזה אחד, לא רוצה להזכיר את השם שלו, איזה רב אחד גדול, שהוא אמר שיסיים את התענית לפני שהוא הולך לעשות את הקבלת שבת שלו, לפני שיעשה קבלת שבת, יצא לחצר בית הכנסת, ייקח איזה תמרה אחת, ייקח איזה עוגיה אחת, ישבור את התענית כדי שלא ייכנס לשבת מעונה. הוא כתב את זה בספר שלו, אני לא רוצה להזכיר לא את הרב ולא את השם של הספר ואת העמוד. אבל מה שהוא כתב זה לא נכון. כי חכם העובדיה כבר כתב בהליכות עולם, פרשת לך לך שנה שנייה בהערה, שלכתחילה הספרדים צריכים להשלים, גם אם הוא עושה תענית ערב שבת, הוא ישלים את התענית עד אחרי ערבית. רק מה יעשה? קיים עלן תענית, דף י' ב', כל תענית שלא שקע עליה חמה, לא נקראת שמה תענית. אז איך הוא כתב שיצא? באמת שאחד מהפוסקים אשכנזים כתב את זה, שיצא לבחוץ קודם השקיעה, לפני ערבית, אחרי מנחה, שיוכל לשבור את התענית. אבל לא נחשב לו שהוא יתענה. אז מה הוא עשה? סיגופים? בשביל מה עשת את העוד שעה נשאר לו וכן נחשב לו שהוא יתענה? אז שיכנס מעונה לשבת. לכן חכם עובדיה כתב שוודאי יעשה את התענית עד כניסת השבת ויתפלל מבעוד יום. גמר את התפילה מבעוד יום, יסור מהר לבית שלו, לא יעשה קידוש עד אחרי השקיעה, לפני צאת הכוכבים, ואז ממילא לא נחשב לו שהוא נכנס בתענית לשבת. וזה ככה צריך לעשות, זה ההלכה המדויקת, לא מה שאמר אותו חכם, שיצא וישבור את התענית. כי אם הוא יוצא ושובר את התענית, לא נחשב לו שהוא יתענה. ככה זה. לכן, בפרשה הקודמת למדנו על עם ישראל באופן כללי, קדות שינתו. מי שמסוגל לקחת על עצמו חסידויות, שיקח חסידויות. מי שיודע את זה מבטל אותו, שלא יעשה חסידויות. כל אחד ימוד את עצמו, כל אחד ירגיש את עצמו. זה קדושים תהיו. פרשה הזאת, פרשת אמור, מתחילה לדבר עכשיו רק על הכהנים. הכהנים צריכים להיות קדושים. למה יש? בצבא יש מה שנקרא הררכיה. יש ג'ובניקים. שזה כאלה שלא עושים כלום, מה שנקרא הרבה חיילים קוראים לזה או סיירת או ניירת. או הוא הולך להיות קרבי או הוא הולך להיות ג'ובניק. אז יש ג'ובניקים ויש פייטרים, שזה הנבחרות המיוחדות האלה שנלחמים מול הערבים, שכל אחד יזכה להרוג שתיים. ויש את הנבחרת שבנבחרת, שזה נקרא כמובן, זה הסיירת מטכ"ל. עכשיו, אותו דבר יש בעם ישראל. יש את האנשים הפשוטים, עמך ישראל, שזה אנחנו, ויש את הנבחרת שבנבחרת, אלה הכהנים. עכשיו, הכהנים, כיוון שהם הטופ, הם הנבחרת של הקדוש ברוך הוא, הסיירת של הקדוש ברוך הוא, הם צריכים להיות יותר פרושים מהעם. כל מה שלמדנו שבוע שעבר, קדושים תהיו, זה נאמר על כלל עם ישראל. אבל עכשיו הכהנים הם הקודש קודשים, הם הנבחרת שבנבחרת. וכיוון שהם הכי מיוחסים, הם הכי מיוחדים, להם יש דינים אחרים. הם צריכים יותר לשמור על הקדושה שלהם. לכהן יש חמש דרכים לאבד את הקדושה שלו. חמש דרכים. דרך ראשונה
זה מקרה חיצוני שלא קשור אליו, אבל נדבק אליו, והיינו אשתו. ועל זה הגמרא אומרת, אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קודש הוא. זה הדרך הראשונה, התורה מזהירה אותו על אישה, כי זה דרך ראשונה שהוא מאבד את הקדושה שלו. אם הוא יתחתן עם אישה כזאת, יתחלל מקדושתו. דרך שנייה של כהן לאבד את הקדושה שלו, זה בתומעה בתוך הגוף שלו. ולכן כתוב נבלה וטרפה לא יאכל, לטעם הבא, לטעם הבא. אז זה אסור, למה? כי הוא דרך שנייה שהוא מאבד את הקדושה שלו. דרך שלישית, תומעה בגופו אבל היא מחוץ לו. ולנפש לא יתאמה בעמיו. למה? כי עכשיו הוא מתמע ומאבד את הקדושה שלו, זה דרך שלישית. דרך רביעית, חולי פרטי. אם אדם פרטי כהן חולה, הוא כבר לא קדוש, שלא יעבור לעבוד בהר הבית. ועל זה כתוב, יש מזרחה אשר יהיה בו מום, לא יקריב. למה? יש בו מום, הוא כבר איבד את הקדושה שלו. והדרך החמישית והאחרונה של כהן לאבד את הקדושה שלו, היא חולי כללי. איש מזרע אהרון והוא צרוע עוזב עוד בקודשים לא יאכל. למה? כי איבד את הקדושה שלו. הרב חידה שואל שאלה יפה, הוא שואל, ואמרת עליהם לנפש לא יתאמה בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, מה רש"י פירש? מי זוכר? מי זה שארו? אשתו. אז רש"י שואל, אז למה אמר לשארו הקרוב? היה צריך להגיד הקרובה, נכון? אם שארו זו אשתו, מה זה אשתו עכשיו? כי אם כתוב אשתו, כי אם שארו הקרובה אליו, מה זה הקרוב אליו? אז כותב הרב חידה, הרב חידה בפני דוד, אומר רבנו יוסף חיים דוד אזולאי, אומר דע לך שבפעם הראשונה בליל הכלולות, האיש מעביר לאשתו חלק מהרוח שלו, מהרוחניות שלו, הרוח שלו הוא מעביר. ולכן על זה אמר, כי אם לשארו זו אשתו, שבתוכה חלק קטן מרוחו הקרוב אליו, זה חלק שלו. הבנתם את זה? איפה אתם? הבנתם או לא הבנתם? לא הבנתם? עוד הפעם? תבין פעם ראשונה, מה זה עוד הפעם? איפה משה? איפה שמה? איפה כל הכוכבים? רבותיי, עוד הפעם. אם כתוב שארו זו אשתו, אם שארו זו אשתו, היה צריך להקיד ולשארו הקרובה אליו. למה אמר הקרוב? זו הייתה השאלה. תשובה, הרב חידה כותב בפני דוד. אומר דה, שבאמת מדובר פה על החלק הנשמה שלו שהוא מעביר לה. וזה, ולשארו זו אשתו. שיש בתוכה חלק אחד הקרוב אליו, זה חלק שלו. ולכן אמר בלשון זכר ולא בלשון נקבה. אחר כך אמר, אישה בתולה, והוא אישה בבתוליה, ייקח. והוא, כמה זה גימטריה? 18, בא לרמוז לך בין 18 לחופה, ועל זה רמז כל גלגל המזלות. אדם יוצא לאוויר העולם, מיד שוטפים אותו בדלי. הנה, מזל דלי. אחר כך, הוא קטן, הוא מתחיל את חייו, הוא רך, הוא מקפץ כמו טלה. אחר כך הוא יותר מקפץ כמו גדי. אחר כך הוא מגיע לגיל ההתבגרות, מתגבר, נהיה כמו שור. אחר כך הגיע לגיל 18, מחפש לו בתולה, הנה מזל בתולה. ואחר כך הם מסתדרים יפה כמו תאומים. והוא אוהב אותה, מראה לה כמה הוא אריה. ואחר כך פרים ורבים כמו דגים. אם יעשה עוונות אוי לו ואוי לנפשו, שאז יבוא עליו צרות והקדוש ברוך הוא ייתן לו כל כך הרבה צרות עד שהוא יסתתר כמו סרטן והקרב שהם מסתתרים מתחת לסלעים, ובסוף יעשה מצוות, השם ייתן לו להיות מטאור, ירחיק אותו מהעולם הזה, ייתן לו קדושה כמתחה וקשת. הנה קשת. בסוף אדם למיטה, סוף בהם מלא שחיטה והכל הם למיטה, הם עומדים, סופו של דבר ישקלו את המעשים שהוא עשה במוזניים. לכן אדם צריך להיזהר, הבאתי את זה במרכבות רגמן על התורה. הרבה מהחידושים פה הבאתי משם. מלחם אביה, מה כתוב? תאכל. אישה, פשט המקרא, שכהנת, היא אוכלת מהלחם של אבא שלה. הרמז פה מדובר על נשמה. יש נשמה קדושה. רבותיי, אדם יורד לו שפע.
עכשיו, איזה שפע יורד לו, זה תלוי במעשים שלו. יש רשעים שמחים, ויש צדיקים סובלים. עולם הזה לא נברא אלא לצדיקים גמורים או לרשעים גמורים. כל מי שבאמצע סובל. או אתה תהיה צדיק, או אתה תהיה רשע. תהיה צדיק, אז אין עולם הזה, תהיה רשע, אז אין עולם הבא. אבל לפחות תהיה לנו משהו. כל אלה שבאמצע סובלים. איך אומרת הגמרא? ג' עמוד א' במסכת עירובין. קדרה דבשותפה, ניר. לך חמימה ורק רירה. הקדרה של השותפים לא חמה ולא קרה. מי אלה השותפים? איזה שותפים אלה? סמך מהם והקדוש ברוך הוא. אם אתה תעשה קדרה של שתיהם, אתה מערבב קדושה עם קליפה, לך חמימה ולך רירה, הכל הפח. לא שווה כלום. איך אומר אליהו הנביא במסכת ברכות דבב, אם הבעל הוא האלוהים לכו אחריו, אם השם הוא האלוהים לכו אחריו. ועל זה אמר אלוהי מסכה. לא תעשה לך, תחלקו מסכה, מם וסמך, זה סמך מם הרשע. חף ואי זה תמיד רמז לקדושה, כה תברכו את בני ישראל. אני ואנר נלך עד כה, מקום השכינה כה. אלוהי מסכה, חיבור של סמך מם וקליפה, לא תעשה לך. ועל זה זה רבת התלמידים שלו יומה. עין בית עמוד בית, במטותה מנייכו, בבקשה ממכם, אל תרשו תרתי גיהינם. אם השם הוא אלוהים, או תהיה צדיק או תהיה רשע, מה שבאמצע לא שווה. ואולי כבר הכי טוב, אל מי לנו יותר גדולים מהם? חגיגת תדווה, סנדרים קובה, והגמרא אומרת שמה, שהיו דורשים 300 הלכות במגדל הפורח באוויר. תפתחו רשי, אנחנו אפילו לא יודעים מה זה מגדל הפורח באוויר. 300 הלכות. רשי מביא, יש אומרים כך, יש אומרים כך, קיימלה, אני מביא עם התוספות או רשי, יותר מפירוש אחד, כולם חלשים. למה אחד ועוד אחד זה שתיים, מה צריך פלפול? אבל אם הוא מביא, יש אומרים כך, יש אומרים כך, יש אומרים כך ויש אומרים כך, כולם אפשר להפריך אותם. כולם חלשים. אנחנו לא יודעים אפילו מה זה מגדל פורח באוויר, ולפי הזוהר פרשת משפטים, 400 הלכות במגדל הבורח באוויר דואג והחיתופל דרשו. ובסוף מה הסוף שלהם? אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אחד מת בגיל 34 והשני מת בגיל 35. גאוני עולם היו. מה יש לנו מהם? לעומת זאת, אלישע בן אבויה, תתוו, י' עמוד ב', שמונה שורות מלמטה חגיגה, תנו רבנן ארבע נכנסו לפרדס, בן עזאי בן זומאי, אלישע בן אבויה ורבי עקיבא, ואלישע בן אבויה ירד, אחרי שהוא ראה את שר ממתת יושב, ירד, וראה איזה אישה מקולקלת אחת. אמר לה אישה, מה היא לטבע אותה לדבר עבירה, לא עליכם. אמרה, לא, מה, אבל אתה צ'יף רבי, אתה הרבי של הילדים. אמר לה, מספיק כבר את. היה שמה הרוגה של צנון, אומרת הגמרא, עקר לפלוג, לקח את הצנון ועקר אותה בשבת. את הצנון! אמרה שמע מינה, אחר הוא. זה לא הרצ'יף רבי, זה לא הרבי של היהודים, זה מישהו אחר. ולכן מפה נדבק לו השם אחר. רבותיי, אני אמרתי בחידושים שלי על מסכת חגיגה, אני אמרתי, מה זה שמע מינה אחר? היא לא דיברה על הרב שהוא אחר, את רואה שזה הוא, מה יכול להיות כפיל שלו? היא הסתפקה לגבי היום. אמרה, מה, אבל יום שבת היום. וזה הרבי עכשיו עוקר, שמע מינה, אחר הוא, זה יום אחר, זה לא יום שבת. לא יכול להיות שזה שבת, אם זה היה שבת הוא לא היה עוקר את זה. רבותיי, בסוף של דבר, מאון לאון, בסוף מה יצא? חזר בשאלה. למה הוא לא היה כמו דואג ואחיתופל? דואג ואחיתופל, העולם הזה והעולם הבא ביחד. קליפה וסתרה אחרא וקדושה ביחד. אבל אלישע בן אבויה היה איש אמת. הוא הבין שמה שהוא למד עד היום זה לא נכון. הוא הבין חס ושלום יש שתי רשויות, ולכן הוא הולך עם האמת שלו. אם הוא הולך עם האמת שלו, אם אני מאמין שיש השם אחד, הוא היה דתי. עכשיו חס ושלום חשב שיש שתיים, כי לא ידע שנתן רשות לשר ממתת לישב. הלך וחזר בשאלה. רבותיי, סוף דבר תקנו את הנשמה שלו. אתם זוכרים שבוע שעבר דיברנו בזה, תדבר עמוד ב' ממסכת חגיגה. גמרא אומרת, בסוף נכנס יוחנן בן זכאי, רבי יוחנן והוציאו אותו מגיהנם, רבי מאיר הכניס אותו לגיהנם ואחר כך הוציאו אותו מגיהנם. אתה רואה בזכות מה? בזכות זה שהוא היה אמיתי. תפתחו את התוספות. תוספות שמה כותבים להדיה. אמר רבי מאיר לפני שנפטר הרב שלו, נכנס אצלו רבי מאיר. אמר לו הרב, אני מתחנן לפניך, כתוב תשב אנוש הדקה ותאמר שובו בני אדם. דרשה הגמרא בירושלמי מסכת חגיגה פרק שני, תשב אנוש הדקה עד דכדוכה של נפש.
זוהר תרומה קופנון עמוד א', כותב הזוהר שיש לו להקדוש ברוך הוא גן עדן לרשעים שדקה לפני שנפטרו חזרו בתשובה. תחזור בתשובה, אומר התוספות שמה. התחיל רבי אלישע בן אבויה, זלגו עיניו תמעות ומת. עמד רבי מאיר ואמר, דומה עליי שרבי מתוך תשובה נפטר. למה בכה? בזכות התשובה שהוא עשה, בסוף זכה. לכן, אדם צריך כל החיים שלו להיות, לבדוק שאם הוא מקבל שפע, זה לא שפע מהקליפה. יש שתי שפע. יש שפע מהקדוש ברוך הוא. ויש שפע של פרנסה, הצלחה, מזל, ילדים, יופי, בריאות, הכל. אבל זה לא מהקדוש ברוך הוא, זה מהסמך מהם. הקדוש ברוך הוא מביא לו פה, איך כתוב סוף פרשת בסוף פרשת ויתחנן? הוא משלם אל שונאיו אל פניו לעבידו לא יאחר אל שונאו אל פניו ישלם לו. הקדוש ברוך הוא נותן לרשע בעולם הזה. כמה סוגיות בש"ס? י' א' ממסכת עני, דף ל' מסכת קידושין, דף י' עמוד ב' ממסכת תוריות. וכל הסוגיות האלה זה סוגיות שונות שהקדוש ברוך הוא נותן לרשע פה, לאבד אותו משם. ועל זה אמר, מלחם אביה תאכל. את נשמה שאת מקבלת שפע, לחם זה שפע, תדאגי שאת מקבלת שפע מלחם אביה, מהלחם של הקדוש ברוך הוא, לא מהלחם של הסמך מהם. כשיש לך שפע, אתה תערער על השפע הזה שהגיע אליך. איך אומר עבודי רבי נתן, שבא לאדם מתוקים, סוכריות, שפע של פרנסה, אל יאמר בזכויות שיש לי, קיבלתי אותו, אלא יאמר אולי משלמים לי על פניי. כמה זה חמור. כמו היה המעשה, סיפור. שם היה סיפור. אתה שומע? הגעת. מעשה היה באיזה רבי אחד שרצה ללמד את התלמידים שלו כמה התורה יקרה. תורה, דרכיה דרכי נועם, כל נתיבותיה שלום, כל המתוקים יש בתורה. גמרא אומרת דף נ"ד דירובין, חש בראשו יעסוק בתורה, חש בגרונו יעסוק בתורה, חש בכל גופו יעסוק בתורה ולכל בשרו מרפא. תורה זה כל הצרות שלך הכי קשות בעולם, אתה לומד, זה אקמול, תרופת פלא, הכל מסתדר. וזה בדוק ומנוסה. כותב החזון איש באמונה וביטחון, למה אנחנו רואים הרבה אנשים שלומדים תורה ואין להם פרנסה? ואין להם בריאות? אבל אמרת שלומדים. אז הוא אמר, אני ערב שרק אם לומדים לשם שמיים, אז כל ההבטחות שהבטיחו על מי שלומד תורה יתקיימו בו. אבל אם הוא לא לומד לשם שמיים, לומד לשם להתגדל, שיקראו אותו רבי וזקן וחכם ויושבו בישיבה, הבטיחו את הגמרא נדרים סמך ב' כמה היא צעקה על זה. ילמד לשם שמיים, סוף הכבוד לבוא, תלמד לכבוד הבורא ברוכו. ולכן היה שם איזה רב אחד, היה מלמד את התלמידים שלו מעלה של התורה. יום אחד היה ראש חודש. כל ראש חודש שעניין לעשות סעודה. כך כותב מרן סימן תף יוטט. עושים סעודה בראש חודש, וכותב מרן שמה, להגו להרבות בסעודה של ראש חודש. להרבות. הסעודה עושים כל יום. בבא מציע, קוף זין עמוד ב', הגמרא אומרת פת שחרית מצילה מכמה חולאים? אני רואה פה מחלוקת. מחלוקת אחרונים. 86, 4, 8, 2, התוצאות בסוף השיעור. אז הגמרא אומרת שמה שזה עושה כמובן דבר טוב, מוציא את הקנאה, מכניס את האהבה, נותן יישוב הדעת בלימוד. זה טוב לעשות פת שחרית. ראש חודש ירבה קצת. ירבה. אצלנו בישיבה פעם, מישהו רצה להביא אצלנו בישיבה, טוסטר. מה יש בזה? מה, הביא לנו גבינות? מה הביא לנו? היינו אוכלים בבוקר בסך הכל איזה סלט רק מהגבניות ומלפפונים. זהו. ביצים קשות אולי פעם בשבוע היה. זהו. ולחם. עכשיו לא לחם, חיטה מלאה, פוקצ'ה, ג'בטה, שבע דגנים, תשע קשתות וארבע כוכבים. לא. לחם לבן רגיל, הכי זול שיש בעולם. והגבניות וזה. גבינה לבנה גם היה. זהו. מי שלא אכל, אכל אותה. זה הכל. יום אחד בא מישהו לישיבה אצלנו, תרם טוסטר ומצנם. אתם יודעים מה זה מצנם? זה כזה, אתה מכניס שתיים, מחכה, ויקפצו, וכל העולם רואים את הקולות. אז יוצא לך שמה, יוצא לך צנימים. מה יש בזה? מה, הביא גבינות, הביא בשרים, מה הביא בזה? מה יש בזה? אין בזה שום דבר. ובכל זאת הרב אמר, זה לא יהיה בישיבה. אמרו לו הרב, אבל זה אותו לחם, מלחם אביה תאכל, זה אותו לחם. אמר להם שיהנו ממה שיש.
זהו, ולא היה לנו. מישהו פעם רצה לעשות השכרה, אני זוכר סעודה שלישית, עוד הוא דיבר איתי, רצה לעשות השכרה, סעודה שלישית בישיבה, רצה להביא קטרינג, על חשבונו, בשרים, הכל גלץ, לא עכשיו כשרות לך תחפש אותי, אתה לא יודע מי הכניס את הבשר. זה כשרות גלץ, הכל האמת, הכל טוב. הרב אמר לא, סעודה שלישית זה מה שיש, מה שיוכלו, שלא יתרגלו. אתם יודעים איזה אוכל היה לפעמים? מה היה? מרק, מרק של שמן עם כמה צ'יפס מלמעלה. אתם מה היה? ובכל זאת, הישיבה מחנכת אותך ליהנות מהמועץ. אין דברי תורה התקיימו אלא במי שלא מכניס תענוגים לפה שלו. כובדה לדמוד א' כתובות, הגברה אומרת שמה עד שמתפלל אדם שתיכנס תורה במאב, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאב. גיטין דף עין, תני רבי חייה סעודתך שענתך מרובה ממנה, משוח ידך, אל תהנה. היה הרב הזה, במעשה שלנו, צריך ללמד אותם, ראש חודש היה, תאכלו, תעשו קצת יותר מתוקים. אכלו! כל ראש חודש היה עושה להם חצי יום פגרה. קח אותם, מלמד אותם, תראו איזה יופי, עם רבו מעשיך, השם השתבח שמו, שמיים יפים. היה לוקח אותם לשקיעה. אתם יודעים מה זה שקיעה? גמרא אומרת. תכף תשמע, שמה, תכף תשמע. בבא בתרא, דף פי דלת. גמרא אומרת, למה השמיים לפני השקיעה אדומים? אומרת הגמרא, השמש עוברת דרך פתח של גיהנם, ואור של גיהנם משקיף לשמיים. הנה אחד יוצא לשידוך, מראה לה כמה רומנטי, זה הסוף שלהם שמה. שואלת הגמרא, ובבוקר למה השם, למה ורוד, הרקיע ורוד? אומרת הגמרא, שמש עוברת דרך פתח של גן עדן, וורדים של גן עדן משקיפים לשמיים. ואיכא דאמרי איפכא. יש מי שאומר הפוך, בבוקר זה האור של גיהנם, ובערב זה הוורדים של גן עדן. היה לוקח אותם ערב, מלמד אותם ענייני העולם הזה, תורה זה הכל יש בה. איך כתוב באשת חיל באות נון? א', אשת חיל, ב', בתח בה בעלה, ג', גמלתה אותו ולא רע, ד', דרשת צמר ופשתים, מה כתוב בנון? נבא בשערים בעלה בשבטו עם זקני הארץ, שבח של אשת חיל שהבעל שלה נודע בשערים, איזה שערים? שערי התורה, פיתחו לי שערי צדק אבובם, הרב, מה טוב לי, הרב, מותר, זה מוקצה מחמת חסרון כיס או לא? הרב, זה נקרא לשון הרע או לא? הרב, בוקה דעת מה? יש בעיה בבית המטבחיים, הרב, הפתח הזה חייב במזוזה עולה או לא? נודע בשערים בעלה, אבל גם בשבטו עם זקני הארץ. כשהוא יושב עם אנשים שמבינים בענייני הארץ, גם אז הוא חכם. מתי טוב לקצור, מתי טוב לזרוע, מתי טוב להשקיע, מתי טוב... למה באים שואלים רבנים? חזון איש לא סיים כיתה ד' ובאו להתייעץ איתו איך ננתח מוח. נו מה? באים לשאול רבנים, הרב אני אקנה, הרב אני אמכור, הרב אני אעשה. למה שואלים רבנים? בשביל מה שואלים רבנים? שיש להם סייעתא דשמיא, רוח הקודש צולחת עליהם. אז הקדוש ברוך הוא עוזר להם, וחוץ מזה, התורה מחכימה אותך, הופכת אותך להיות ממולח, ממולח טהור קודש, ולכן האדם צריך לעמול על התורה, יהיה חכם גם ענייני עולם הזה. לקח הרב את התלמידים שלו, חצי יום פגרה, היה שמה חודש ניסן. אז כל הערים התמלאו בפרחים, בגבעות, מלאו הערים צון, אז יש ריחות חדשים. פעם העברתי שיעור במיאמי, אז העברתי שיעור שם על ברכת שהחיינו. אז אמרתי שמה שעל על, על ריח של פרח לא מברכים שהחיינו. על פרי חדש אתה מברך שהחיינו, על פרח, ריח שלו, אתה לא מברך עליו שהחיינו. אחרי יומיים בא אליי איזה מישהו, אומר לי, הרב, טעית. אמרתי לו, אין אדם שלא טועה. אני וישמע משה ויטב בעיניו ראשי פרש עודה ולא בוש. אמר, שמעתי ושכחתי. אני מוכן לומדו, טעיתי. אבל מה טעיתי? אומר, טעית, מברכים גם על פרח. אמרתי לו, לא, זה ודאי שלא. אומר לי, לא, מברכים על פרח וזה כתוב גם בספר כך וכך. אמרתי לו, תראה לי. הראה לי, הוא צודק. אמרתי לו, אבל לעמה, תשמע. כתוב, מברכים שהחיינו על פרח, וכתוב שם עם גרשיים. פרח שם בספר הזה, הכוונה פרי חדש. הוא חשב על פרח. אתה רואה פרח מברכים. מה נעשה? סכן, חד ארי, חד קצר, חד בינוני. מה נעשה? אז יצא מכאן,
לקח אותם, ראה שם את כל הערים, והזה היה שם מבסוט עם כולם, לימד אותם על השמש, על הירח, לימד אותם על גלגל חמה, והיה להם כל המעלות שהקדוש ברוך הוא עשה בטבע, השתבח שמו. מרבו מעשיך, השם כולם בחוכמה עשית. אז הראה להם את הכל. והנה, יום אחד, לקח אותם ראש חודש ניסן. היה שם אחד התלמידים שלו, קראו לו חכם שמעון. היה בקי מאוד בחוכמת השיעור. בחוכמת השיעור הוא יודע לשער, הוא יודע לכמת כמויות. שואל אותו מה השעה, הוא מסתכל על היום, הוא אומר לך, אתה בודק? אמת. שואל אותו מה המשקל של התפוחי האדמה האלה, הוא מסתכל על זה ככה, בודק מה שהוא אמר, אמת. הוא יודע לשער, הוא יודע לכמת כמויות. זה נקרא בקי בחוכמת השיעור. יום אחד הלך הרב עם התלמידים שלו, אמר חכם שמעון, בוא לפה. כן הרב. מתייצב וניצב, מה אתה רוצה? אומר לו, תגיד לי בבקשה, אתה רואה פה עץ דקל? עץ תמר? למה נקרא שמו תמר? משום שהוא מתתמר ועולה. היו נוהגים לטעת עצים בין שטח לשטח. זה לא כמו היום, היום יש גדרות ברזל, יש גדרות זה, כל מיני גדרות עושים. פעם גדרות זה היו העצים. אתה רואה את העץ הזה, העץ תמר? אומר לו, הרב אני רואה. אמר לו, מה גובה העץ הזה? תשאר עכשיו בדעתך. תסתכל על זה, עכשיו... אמר לו, הרב, 30 אמה. מפה עד פה 30. זה עץ תמר צעיר. אמר לו, טעות. אמר לו, כל התלמידים התחילו לרנן. הוא טועה, אף פעם הוא לא טועה. הנה, פתאום הוא חושב, הוא טועה. התחילו לרנן אחריו. אמר להם, לך תבדוק. היה זה מהר, טיפס על העץ, צ'יק צ'ק טיפס על העץ. תמיד אמרתי לכם, לא הבנתי את השיר ילדים. יונתן הקטן רץ בבוקר אל הגן. או טיפס על העץ. מה ההמשך? יופי, הלוואי בשס, גם הייתם יודעים ככה. אפרוחים חיפש. מה יונתן מחפש אפרוחים? אז אני תמיד אומר, הוא רצה לעשות מצוות שילוח הקן. כי יקרה כאן ציפור לפניך, שלח תשלח את האם, נכון? קוף ממבית, מסכת חולין, למת את מסכת קידושין, שולחן ארוך יורד הארש צדיק בית. אז כנראה שהוא רצה לחפש אפרוחים לעשות שילוח הקן. שלח תשלח את האם. עלה למעלה, איך שעלה למעלה, התחיל לספור, 1, 2, 3, והוא יורד עם העץ, 4, 5, 6, 29, 30, בול נגע באדמה. אומר לו הרב, מחילה מכבוד תורתו, צדקתי. יופי, רק את השטויות אתם אוהבים. אמר לו, צדקתי. אמר לו, צדקת? מה? אבל העץ כזה, אם אתה רואה העץ כזה, לא שאלתי כמה העץ הזה בכלל. שאלתי כמה העץ מעל האדמה. אם אתה רואה העץ כזה, ודאי יש לו לפחות חצי ממנו בתוך האדמה בפנים. אמר לו, טוב, אז מה הייתי צריך להגיד? 30, תוסיף עוד חצי, בתוך האדמה עוד 15. אמר, לא, אז הייתי צריך להגיד 45? כן, 45, 40, פלוס מינוס. טוב. למחרת של החודש הבא, עוד הפעם יצאו, איך שהם יצאו, ראה מלא עשבים, שאל אותו הרב, חכם שמעון, בוא לפה! אומר לו, כן הרב, תייצא וניצב. אומר לו, תגיד לי, העשבים האלה לא גובה שלהם, הוא כבר היה חכם, קצת חכם בלילה, אבל היה חכם. עשה חשבון ישר, זה גובה שלו טפח, טפח וחצי, אולי זרת, 10 סנטים. 10, עוד חצי מתחת לאדמה, 15. הרב, 15 סנטימטר, אמר לו, טעות! אמר לו, שיגעת אותי כבר. מה אתה רוצה? אמר לו, למה אמרת 15? אומר, אמרת לי שחודש עבר, לא הוסיף עוד חצי מתחת לאדמה. אומר לו, זה אין לו תחת האדמה, שום דבר. אומר לו, תקטוף. כתף את זה, ראה קצת איזה מילימטר לבן כזה, שזה השורש שלו, ושום דבר. אמר לו, טוב, מה אתה רוצה עכשיו, הרב? מה עבדת ללמד אותנו? אומר, רציתי ללמד אתכם את המזמור בתהילים שכתב אותו אדם הראשון. כתוב שם מזמור שיר ליום השבת. וכתוב שם בפרוח רשעים כמו עשב. אתה רואה רשעים פורחים? מצליחים, מסגשגים, כסף, זהב, אבנים טובות, מרגליות, יושבים בנקודות מפתח במדינה הזאת, שהמדינה הזאת יש 10 משפחות מתעשרות וכל השאר מסכנים עניים. מוצצים את הדם של האזרח הקטן, והערבים הכל מותר להם. אין בעיה בכלל. הנה, רבותיי, תראו, תחכו, תראו מה הולך לקרות. היום בנורא, בן אדם, אני אמליץ לכולם להתחזק, ממש. הערבים הולכים ומתחזקים. לא רק שהם מתרבים, הם גם הולכים ומתפשטים בכל הארץ. ויותר מזה,
אנחנו עכשיו, חס ושלום, אתה תוציא מרפסת בלי אישור, תוציא מרפסת, יוציאו לך את העיניים. מה פתאום הוצאת מרפסת? הוא ערבי, התחתן עם זה 30 פטימות ו-40 לילה, וכשהוא התחתן איתם, מה הוא צריך לבקש איזה רשות? בא הקבלן הערבי, אוי ווקף, מנוח זה ג'ווה. אומר לו מה? אומר לו איפה אתה רוצה לבנה לך בית לילדים שלך, על הגבעה הימנית או על הגבעה השמאלית? והם לוקחים את הכל. ככה זה עובד אצלהם. נו מה? והם שולטים. פתחו את הזוהר. זוהר ועירה. לא ועירה, ועירה של שמות. דף למד ב', דף האחרון, עמוד ב'. מה הוא כותב העתידים בני ישמעאל לעשות מלחמות קשות בעולם? והר הקדישה לא תתמסר לבני אדום. הארץ הקדושה לא תתמסר לאדומים, לקרי וכל התומעה שלו, והוא לא מתבייש עם מחשימו שורש נשעים יצא צפה. לא מתבייש. בוא נגיד לנו מה לעשות במדינה שלנו, והעיקר שבוע הבא, יום העצמאות. איזה עצמאות? איזה עצמאות? זה עצמאות זה? אה, משה? לא, אני בארץ, מלא שיעורים יש לי בארץ, יום העצמאות. שבוע הבא מישהו אחר יבוא. אז יום העצמאות, מה זה עצמאות? עצמאות, אמרתי תמיד ראשי תיבות, עין עופות, זה מצוות היום. עין עופות, צדיק צלעות. עצמה, מם, מם, מנגל. עצמאות, א', אבטיחים, ו', וודקה, תפתן נפנף. וחייב לאכול, רבותיי, אני מזהר, לאכול כזית בשר בסיבה תוך כדי אכילת פרס. הם לא לא יצא ידי חובה ועלל. העיקר עלל. מי יגיד עלל זה ברכה לבטלה? לא מאמין שיש עוד אנשים שבכלל מעיזים עוד לשאול אותי על זה. מה זה העלל הזה? איזה עלל? איזה עצמאות? רכב של צהל נכנס לשטחים, כולם עם כסדות מחומשים, סוגרים את החלונות עד למעלה. אני יודע מה הולך בפנים. יש לי אנשים מקורבים בפנים. נו מה? וכולם עם רשתות, עם מגנים ומתים מפחד. נו, איך זה יכול להיות? ילד אחד ערבי, קבוצה של ילדודס ערבים מהסטרה דקליפה, עומדים וזורקים אבנים על חיילים, וחיילים לא יכולים לעשות כלום. נו, מה אתה עושה? מה אתה, אז אתה עצמאי? איזה עצמאות? על מי אתה עובד? עצמאות. חכם עובדיה! יביע עומר, חלק ו', סימן מ' א' וסימן מ' ב' באור החיים, כתב שאסור להגיד הלל, ואסור להגיד שהחיינו. ומי שיגיד הלל והחיינו, לא עונים אחריו אמן וברכתו לבטלה. אבל מצד שני אנחנו לא יכולים להכחיש שמשהו באמת קרה ביום הזה. הקדוש ברוך הוא נתן בלב אומות העולם להטיב איתנו, ועשו ועדה באום, וכולם הצביעו להקמת מדינת יהודים בארץ ישראל. ועל זה אני תמיד מביא את הגמרא בזין עמוד ב' 5 שורות מלמטה, חולין, אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אלא אם כן גוזרים על כך מלמעלה. אלה אומות העולם שנקפו אצבע מלמטה ואמרו שהם בעד מדינה יהודית, לא כי הם אוהבים אותנו, אלא כי הם רצו שנסתרק מהמדינות שלהם, אז אמרו שילכו למדינה יהודית בארץ ישראל, שיעזבו אותנו. הרי ככה קמה השואה, מקנאה שהיה להם על היהודים. נו מה נעשה? בכל הבתי כנסת, בכל הבנקים יהודים שלטו. תיאטראות, קרקסאות, כל הכלכלה, הכל הכלכלה של אירופה, יהודים שלטו. היום מראים בעיתונות הגרמנית קריקטורות של גרמני ומחלה ממרת כאילו צומחת על הגוף שלו, והמחלה הממרת מראים כאילו פרצוף של יהודי. יענו, היהודים כבר משתלטים על כל אירופה ועל כל גרמניה. יימח שמם וזכרם. אתם לא מתביישים לבוא להגיד לנו שאנחנו מחלה ממרת? עכשיו הערבים הם המחלה ממרת של אירופה. ובעוונותינו הרבים, שהערבים התגברו בכל אירופה, הם שולטים עכשיו באום. ואם הם שולטים באום, זה הכל לטובת הערבים הפלסטינים, שאף אחד גם לא רצה לקבל אותם. דברו עם המצרים, זה אחים שלכם, בשר שלכם, קחו אותם. לא, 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 אתם תשארו איתם. אלה הזבל של הזבל הערבים האלה. אלה של פה, פלסטין? וואי, לא עליכם, זה אמיץ. נו, אז מה? אז אדם צריך לבכות לשמיים, לזרוק לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מהם. שיקח אותם לגיהנם. התפתח האדמה וכולם כמו סקשן. משה, היית פעם אצל רופא שיניים? ככה כולם לתוך האדמה באר שחץ, הם וכל אשר להם חיים שעונה. זהו, בקרוב, בקרוב, עוד מעט. יהיה הרבה סקשן, בטח. סקשן, לא סקשן. סקשן זה מחלקה. סקשן זה שאיבה. מה, צריך ללמד אותך אנגלית, משה? למחלקה סגורה, אתה אומר.
כן. טוב, בכל מקרה, אחר כך אמר מלחם אביה תאכל, תדאג שאת אוכלת מהלחם של אביה. אחר כך אמר, וזה באמת פלא גדול בעיניי רבותיי, אני לא יודע אם שמתם לב לזה. מועדי אדוני אשר תקראו אותם מוקראי קודש אלה מועדי. שימו לב, מועדים. פסוק אחרי. ששת ימים תעשה מלאכה, ביום השביעי שבת שבתון. מה אחרי המועדים? שבת. שימו לב פסוק אחרי. אלה מועדי אדוני אשר תקראו אותם מועדים. וואלה, מה נכנס לזה שבת באמצע? תגמור עם המועדים, תתחיל את השבת. או תגמור עם השבת, תתחיל את המועדים. מה זה השבת עושה שם בדיוק באמצע? אז אני אמרתי, בא לרמוז, וככה הבאתי במרכבות הרגמן על התורה, בא לרמוז שאם השבת נמצאת לפני יום טוב, או היא נמצאת אחרי יום טוב, תמיד תכבד אותה. בכסות מיוחדת, רבנו יוסף חיים עליו השלום 18 חליפות היה לו. היה לו חליפה ליום חול. הרב בן ישחי, הוא מבז היה לו, הרקי. היה לו חליפה ליום חול, חליפה ליום שבת, חליפה לחול המועד, חליפה לשבת חול המועד. חליפה ליום כיפור, חליפה ליום כיפור שחל בשבת. חליפה לראש חודש, חליפה לשבת ראש חודש עם חנוכה. 18, תעשו את כל הוורסיות, יוצא לך 18 חליפות שונות. ולכן, מועדים, שבת מועדים. למה השבת באמצע? בא לרמוז לך שאם השבת היא לפני יום טוב, או השבת היא אחרי יום טוב, בכל מקרה שהשבת תהיה ניכרת. שהשבת תהיה מיוחנת, ולכן צריך לדאוג, כמובן, שיהיה ייחוד לשבת. עוד, יש מי שתירץ, יום שבת צריך להתלבש יותר יפה, קוף י' ג' מסכת שבת, ורחץ וצם סמלותייך, גמרא לומדת שלא יהיה לבושך של שבת כלבושך של חול. נכון, אז היה לו לבוש יותר יפה, היה לו לבוש ליום שבת, היה לו לבוש ליום שבת, ליום טוב, והיה לו ליבוש ליום שבת ויום טוב. כבר יש פה שתי קדושות. יש מחלוקת באחרונים, אם הוא עשה תענית חלום, לא עלינו, סימן רשפי חטא, שאדם רואה שיניים נופלות, או קירות ביתו נופלות, או ראה את ספר תורה נשרף, או ראה את אשתו מתה, חס ושלום. אמר לי אחד, למה על זה עושים תענית? אבל על כל פנים, מיאמי, יש שם אנשים מטורפים. אז על כל פנים, אם הוא רואה אחד מכל הדברים האלה, צריך לעשות תענית, ועושה תענית גם בשבת. ואם זה שבת ויום טוב, יש מחלוקת בפוסקים אם הוא צריך לעשות פעמיים תענית על תענית. גם על זה שחילל שבת, וגם על זה שחילל יום טוב. ולכן אתה רואה שיש בזה שתי קדושות. על כל פנים רבותיי, יש מי שתרץ למה שבעת ימים טובים, למה השבת נכנסה באמצע, יש שבעה ימים טובים. סוכות, עצרת, פסח, שביעי של פסח, שבועות, ראש השנה ויום הכיפורים. בסך הכל שבעה. ועל זה אמר, ששת ימים, הוא לא מדבר על השבת, זה מועד, מועד, מועד. רגע, אבל באמצע אמרנו זה שבת. לא, זה גם מדבר על המועדים. בהתחלה זה מדבר על המועדים. ואחר כך הוא מסביר את המועדים. ששת ימים תעשה מלאכה, מלאכת צורך אוכל נפש. עושים מלאכה, איזה? בסוכות, שמיני עצרת, ראשון של פסח, שביעי של פסח, שבועות, ראש השנה. אלה שישה ימים תעשה מלאכה גם מלאכת אוכל נפש. וביום השביעי, מה זה? יום הכיפורים, שבת שבתון, תשבות גם מצורך אוכל נפש. ולכן השבת שנכנסה באמצע, היא לא מדברת על השבת, היא מדברת על יום הכיפורים. ששת ימים תעשה מלאכה, עושים מלאכת, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש, נכון? כמה פעמים בשס, משה? פעמיים בשס? כן? אתה מכיר פעמיים? נו, איפה? ביצה, נכון, דף כף חטא ודף למד וו. שלוש פעמים מסכת ביצה, מסכת שבת, דף סמך, קוף חף דלת, קוף למד זין, ופעם אחת מסכת מגילה, דף זין עמוד ב'. שולחן ארוך איזה סימן? יפה מאוד, משה, תף צדיק איי. תף צדיק איי, אין בין יום טוב לשבת אלא צורך אוכל נפש. וכיוון שככה, אז ביום שבת, השבת הזאת מדברת כמובן על החגים, ולא מדברת על שבת. רבותיי, יש עוד הרבה מתוקים, הרבה מתוקים בפרשה הזאת, רק לא הספקנו אותם, כיוון שהזמן אזל. מי שירצה את הספרים שלנו אצל אהרון בחוץ, אז מרכבות הרגמן על התורה, רוב החידושים נמצאים שם. וגם השאלות ותשובות נמצא שם בחוץ. שבוע הבא לא יהיה איתי שיעור כי אני במרחבי הארץ, אבל מישהו אחר יגיע. יראו אמרנו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן.